What is your profession? מה אני יכול... תסגור, תנעל את הקלט עד הסוף. תעצור קלט. אל תדע. אתה תמשיך לעבוד. אל תסגור. הנה, יש לך, מה אתה רוצה? בוא לפה, אתה רוצה לעבור לצד הזה. היית לך את החוט הזה, אתה רואה מה אני עושה? תעבוד על זה, אני בא לעזור. תראה אותי בא? בא איתו, אני בא איתו. לא, זה שחורה. וואי. תיראת? תיראת? לא, לא נכון, אני אוהב אותך. רק שחורה. טוב. בוא לכאן. לך שם. בוא לפה, אתה חייב לעבור. אתה שובר את המקל. תח לו טיפה קלאץ'. תרים את המקל, תוציא אותו משם לגמרי. תן כמה גאנץ' נקי ליד. תשבר לך מקל. פתח קצת, פתח. אל תיגע בברזלים. אתה לא צריך כלום, אתה לא צריך לזה תסקירה, תסקירה איתך. תשים פפם אותה, כלפי מעלה. תפמפם אותה כלפי מעלה, בוא לפה. זה לא אין כיף. אולי זה לא מעניין יפה. לבנה, לא עצמו, לא זה יפה. התושבת שלך של הרולר פורקת, הרולר עוד שנייה בורח לי. תחזיק אותו, תעטוף אותו בידיים. איפה אני יכול לסגור לו? סגור אותו, בוא נתן. הוא לא נותן לו את רגע אחד. תסגור אותו? מה אתה רוצה, מה? הוא אומר שהרולר בורח. סגור, הכל בסדר. שתעביר אותי. מה פתאום? תבוא לפה. לשם. תבוא לפה. בדיוק, רק לכאן. רק לפה. אתה חייב לבוא לפה. אתה חייב לבוא לפה. לא. אתה נוגע, אני שובר. בוא לפה. שום דבר, הוא בסדר, משהו. כך. תרים למנוע. איזה מנוע להרים? המנוע זה גדול. הוא רץ אליו כבר, פעמיים. מה אתה רוצה שאתה? תהיה מוכן. אני פה, אחי. אתה רואה? ככה. הנה, סליחה. אני אתן לך את התחילה, תיזהר. רחק מהתחילה. רק נעשה חיבורים. קורה יפה. ווזיו. שחרר פה. הוא אחי של 16 קילו. לא, רק 15 קילו. יש לה, בהמה הזאת, יש לה. כפה גדולה את השלוש. איזה גדולה, איזה. חביבי. חייב תמונות. יש לה. אמא שלי, אמא לי. הנה הסנט עכשיו. איזה סנט? עזוב אותך, מכיר? זבל. למה? לא נותן בר... אבל היא לא באה מהר? לא באה מהר יחסית? לא. למה? כמה הבאתי אותה? סגרתי לה. אתה נמצא איזה פחוקים, לא טוב. איזה דם. תקשיב רק, התושבת שלך מתה. תראה, היא על ריק. תן לה קריאה של החיים. מסתכלים. תן לה לקרוא. אתה רוצה לשחוט
תשחוט אותה, תביא את הסכין קודם כל, מה אתה סתם מרים אותה? אתה לא תחזיק אותה. סלם. אוי, לא יבוא כביש שייתן לה אחת?